פרשת שמות רואים שכל את הספר הגאולה, כך קורא לו הרמב"ן, כל ספר שמות, ספר הגאולה, מתחיל בסיפור של המילדות, שפרעה אומר להם, כל הבן הילוד, איורת תשליכו, וכל הבת תחיו. מאוד מאוד מזכיר את מה שאברהם אבינו אומר, והרגו אותי ואותך יחיו. כך אומר אברהם לסרה. למה? כשהם שטופים באריות. שטופים באריות. הם, בשביל לנצל, הם מוכנים להרוג, לערבב, דמים בדמים נגעו. וכמו שהיה אצל אברהם אבינו, שהקדוש ברוך הוא נגיע, נגעים גדולים את פרעה על מה שהוא עשה לסרה, כן, על מה שהוא חשב לעשות, ככה גם כן היה פה, מעשה אבות סימן לבנים, עשר מכות הם קיבלו על הרעיון העבים הזה. כנגד הקליפה, כנגד טומאת מצרים זאת, שהיא מנצלת, ולא רואה אף אחד ממטר, העיקר למלא את אבותיה, כנגד זה יש את הקדושה של האבות, האבות הקדושים, של אברהם, יצחק ויעקב, של בני ישראל, שכתוב עליהם, ש... שמרו על קדושתם במצרים, שמרו על הקדושה במיוחד במצרים. וזה לא רק uh, מצרים ופרעו של אברהם או פרעו של uh, משה, אלא זה לכל אורך הדורות, גם אבימלך ככה, גם סדום ככה, השם ירחם, גם בני דור המבול ככה. עד היום יש uh, תרבות כזאת שהיא באותה רוח של פרעו. האינטרנט ככה. אינטרנט. ואנחנו... כל חיינו נלחמים בשביל להמשיך את הקדושה של האבות, של האבות והאימהות הקדושים, שהם אהבה ואחווה ושלום ורעות, וחייב אדם לכבד את אשתו כגופו, לאהוב אותה כגופו ולכבד אותה יותר מגופו. זה, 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 זה העבודה שלנו, וזה עד היום. אבל ברוך השם, כמו פרעה כבר לא תמצא, כי כבר הקליפה הזאת נחלשה. הולכת ונחלשת, גם אנחנו זוכרים בחנוכה, גם כן היה תרבות כזאת, כל כלה הנישאת תבעל להגמון תחילה. אותה תרבות עוול שהייתה והמשיכה לצערנו באירופה עד המהפכה הצרפתית. וברוך השם, לאט לאט מתרחקת מעולם ונשאר עוד קצת, יהי רצון לזכה ולהעביר את רוח התימה מן הארץ, אמן ואמן.